אוקיי, המנה הראשונה שאני מכין זה תבשיל פתיתים חמוד ביותר, שיהיה טעים של עצמו, אבל מאחר בבשל שלי יש גם בשר טחון, אני הולך להכין מהן קציצה ענקית, מטובלת וטעימה, שתהיה מונחת על התבשיל. איזה מין דבר זה קציצה ענקית, מטובלת וטעימה? למה לא קציציות קטנות? קציציות קטנות אנחנו עושים כל השנה. לא, אבל מה היתרון של הגדולה? בזה שאפשר לפרוס אותה למשולשים ולהתחלק בה. אוקיי, אוקיי, עכשיו אני איתך, לא... ראשית חוכמה, אני מבשל פתיתים, ובניגוד למה שמקובל, אני מתייחס לזה כמו לפסטה. זאת אומרת, אני מבשל את זה בהרבה מים, מותחים כמה דקות, עד שהם מתרככים, אני אחר כך מסנן את זה, ועושה מזה את התבשיל, ממש כמו שמדובר, נניח, ביתריות מוקפצות. נקרא לזה פתיתים מוקפצים לצורך העניין. לקציצות הבשר שלנו אני משתמש ככה, בחצי פלפל ירוק חריף. כל אלה אני מכניס למעבד מזון. 3 שיני שום שלמות. מאחר ואני משתמש רק בחצי קילו בשר, אז אני אשתמש בחצי בצל גדול, זה מספיק. צרור נאה של פטרוזיליה. פטרוזיליה? כן, זה פטרוזיליה. זה לא אתה שאמרת שבכל מתכון שמשתמשים בפטרוזיליה בעצם כדאי להחליף אותה בכוסברה? אני עדיין סבור ככה, אבל מה לעשות, תמרה, שבסל שלנו יש פטרוזיליה ולא כוסברה? הבנתי אותך. וקצת עלי נענה ללא הגבעולים, כמובן. ולא פחות חשוב, אני מוסיף גם שתי פרוסות. לא פרוסה אחת מספיק לחצי קילו בשר, לא צריך יותר. שאני מרטיב אותה טוב. עכשיו, העניין הזה של הלחם הוא לא מתוך קמצנות כמובן, אלא זה מוסיף עוד רכות וסוג של עציות מאוד נחמדה לקציצות. אני סוחט את הלחם, מוסיף את זה, ומרסק את זה לתערובת אחידה. אני לא רוצה שזה תהיה תערובת חלקה ממש, נשאר אלא תערובת טרורית מאוד נחמדה, שירגישו את המרקם של החומרים שנמצאים בה. כמה זמן אתה מבשל את הפתיתים כשאתה מבשל אותם ככה? תכף נתאם, משהו כמו 5-6 דקות, לא יותר. אני מיד אבדוק מה מצבן. והן מוכנות. לזה אני מוסיף חצי קילו בשר טחון. מלח ופלפל. וביצה אחת. ומערבב היטב לתערובת אחידה. זה תערובת מבחינתי קלאסית. כלומר, הייתי מחליף את הפטרוזיליה בכוסברה, אבל זה הסל שניתן לי. עכשיו תראו מה אני עושה. אני לוקח כלי שטוח, צלחת נניח לצורך העניין, ושם עליה נייר אפייה. ואת הגוש בשר הזה, הטחון, אני מעצב לקציצה אחת גדולה, כדי שאני אוכל להעביר אותה בשלמותה למחבת. תראה איך, תראה איך טוב. די עבה. די עבה. מעין המבורגר אסטרה לארג' עם מלא מלא דברים טעימים בפנים. את הפתיתים אני הולך לסנן. וגם אותם אני שוטף במים קרים, כמו שעושים עם מטריות מוקפצות, כדי להוריד מהם את העמילן העודף. עכשיו אני משתמש בשני מחבתות, אחת גדולה ואחת קטנה, הקטנה לקציצה והגדולה לתבשיל של הפתיתים. התחילה להבה גבוהה, נוסיף מעט שמן זית. יש לי פה בקיריים האלה גם להבה שמתאימה לקוטר של מחבת קטנה, להבה שמתאימה לקוטר של מחבת גדולה. אוקיי, אני מתחיל קודם בתבשיל הפתיתים. יש לי פה במחבת גדולה 3-4 כפות שמן זית, אליהם אני מוסיף 3 שיני שום קצוצות, חצי בצל סגול קצוץ, ואני נותן לזה טבעי קטן. בינתיים את הקצוצה, ולכן שמתי אותה על נייר, אני פשוט יהפוך על המחבת הזאת, ואתן לה להתאגן יפה. עגבניות מיובשות בשמן זית. 5-6 חתיכות, אני קוצץ גס. אני מוסיף את הפתיתים.
מעט שבבי צ'ילי חריפים, שפתי מלח, אני אוסיף קצת פלפל. פתאום נזכרתי כמה אני אוהבת פתיתים. גם אני. והאמת היא שפתיתים מוקפצים בשיטה הזאת, שקודם מבשלים אותם במים עד שהן מסויות, ומוסיפים להם את כל הדברים הטובים, זה דבר נפלא. מה שאני עוד רוצה להוסיף זה רקז עגבניות, בערך כף. לזה אני מוסיף קצת בצל ירוק קצוץ ואפונה, שזה הרי הבצל שלנו. טוב, זה מריח טוב, שני הדברים. אז את זה אני בינתיים מכבה, זה מוכן, או אני אשאיר את זה בעצם על להבה מאוד מאוד נמוכה, ובואי נבדוק מה קורה עם זה. אוקיי, עכשיו תראו, זה החלק הכאילו קצת יותר מסובך. אני שופך את השמן, אני מביא צלחת שטוחה, ואני בזהירות הופך את זה. זהירות בזהירות שלא יישפך עליך. מה את מודאגת? למה יש לך פרצוף מודאג? כי לא בא לי שיתפטף עליך שמן רותח. עכשיו נחזיר לפה את השמן. לאט. ונגליש את הקציצה בזהירות פנימה. נהדק אותה מחדש. עכשיו, פה אנחנו צריכים להיזהר, כי אנחנו רוצים בסך הכל את הקציצה די עשויה, זה לא המבורגר. נכון. זאת אומרת, אחרי שהיא תשכים למטה יפה, אנחנו ניתן לה חום נמוך עוד איזה 6-7 דקות, שהיא תתבשל מבפנים כמו שצריך. זאת אומרת, יש לנו פה גם השכמה של הקציצה, אבל בעצם גם בישול איטי בחום נמוך על המחבת עד שהקציצה בעצם מוכנה. ובזמן הזה, ניקח צנוברים ואני אקלה אותם. עכשיו, למה קולים צנוברים ואגוזים וכל הדברים האלה תמיד? למה אי אפשר להשתמש בהם טריים? מכיוון שבזמן שקולים אותם הם מקבלים טעם וניחוח הרבה יותר חזקים, מה שקוראים בשפה שלנו אגוזיים, שזה עושה הבדל עצום. אז בעצם הפתיתים מוכנים, הקציצה הענקית מוכנה, אני כבר יכול לחבות פה את האש. ובואו קודם כל נעביר את הפתיתים לכאן. אבל תשמור לי שלוק שאני אוכל לטעום ישר מהמחבת. תנקס. את הקציצה הענקית. אני מעביר לכאן. הוא היה בזה, יצא טעים משהו. כי פתיתים זה דבר טעים, ועל זה אני אפזר גם קצת צנוברים כלואים, וגם קצת בצל ירוק, והרי לכם, קציצה ענקית עם תבשיל פתיתים, כל אחד מהם טעים כמו שלעצמו, וכל אחד מהם אפשר לשדך משהו אחר, אם בכלל, אבל השידוך הזה עובד נהדר, תהנו. תודה רבה.